שלום לכולן, ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי. הפעם אני שוב עם מורן טרסוב, והיום... כמה מפתיע. כן, אנחנו כבר נהיינו ככה. אז היום אנחנו הולכות לעשות Get Ready With Us, אז אם בא לכן לראות איך אנחנו מתארגנות ומה אנחנו קשקשות לעזאזל, אז תמשיכו לצפות. מורן פשוט יצא לי מהפריים. הנה הספאצ'ולה שלי. היא פשוט הלכה. ישבתי עליה כל הזמן הזה. I don't know why they're run for me like do more money we can. את יודעת איזה סדרה אני אוהבת עכשיו? איזה? נראה לי קוראים לה My Name is Kathleen או Kathleen, נו בערוץ E. על ברוס ג'אנר שהחליף את המין שלו. אוקיי. אני מתה על הטרש הזה. כן? כן. טוב, אין לי אי, אז אני לא... אין לי טלוויזיה. פעם גם הייתי ממש אוהבת את הקרדשיאנס, אבל קצת נהיה פחות... אני גם, אני כמעט לא רואה טלוויזיה. כאילו קרדשיאנס נהיה פחות מעניין, כאילו מבוים לי כזה מדי ו... כי זה מאוד מבוים. כן, מוגזם. אבל עכשיו My Name is Kathleen, זה כאילו מרגיש כזה... שזו עונה ראשונה, כאילו מרגיש יותר פרשי. את מאלה ששמות פודרה לפני או אחרי, כאילו... אחרי הכל או... אחרי הכל. גם אני. שיתיישב. את האמת, הרבה פעמים אני גם לא שמה בכלל פודרה. אני גם, אני כמעט לא שמה. האמת ששואלות אותי מלא בנות, כאילו, בתגובות. גם בסרטונים, שיש סרטונים שאני עושה בלי פודרה, וכל פעם רושמים, אבל שכחת לשים פודרה. לא, אותי כזה שואלים, מה, את לא שמה פודרה? כן, אבל אז לי אומרים, מה, את שכחת לשים פודרה? אז אני כזה, לא, לא שמה. כמו שסיפרתי לך אתמול, שיצא לי ללכת 3.5 קילומטר ברגל בחום, כי לא הייתה לי ברירה, לא משנה, אבל... וחשבת על פודרה תוך כדי שהלכת? לא, אני פשוט חשבת, כשהגעתי ליעד שלי והסתכלתי על עצמי, עזבו שנטפתי כאילו ברמות, אבל האיפור שלי לא זז, והאמת שהייתי די בשוק. גם לך קורה שאת כאילו לפעמים, את יודעת את הדרך? לאיזשהו מקום, אבל את שמה לך ווייז סתם בשביל כאילו... ברור. אבל אני עושה את זה עם האוטו. עם האוטו, ברור, כן, כן. לא בהליכה. אני גם... אבל אני פעם הייתי מדליקה גם זה, ווייז בהליכה. אה, כן? אם אני לא יודעת, כאילו... לא, אם את לא יודעת ללכת, נכון. אם אני לא יודעת איך להגיע בזה. כן, זה כן. אבל באוטו, בטח, אני עושה את זה. אז את עוד מעט נוסעת לחופש. נכון. את הולכת לעשות לנו ולוג? כן. ייי! אני מתה על הוולוגים שלך. כן. אוי, את יודעת שלא ראיתי עדיין את הוולוג מההופעה שהיינו ביחד? באמת? אני צריכה להסתכל, כן, לא נכנסתי, עוד לא הספקתי. תתביישי לך, אמרת לי אתמול שתראי. נכון. את גם אוהבת לשים ברונזר בכפל של העין? ברור. אני חיה על זה. אני לפעמים שמה רק את זה, אפילו כאילו בלי לאפר את העין. אני עושה רק את זה. רק את זה ועם מסקרה, ואז כאילו ביום יום ואת נראית הכי מאופרת. ביום יום אני מתה על זה. אני ממש אוהבת. איך להשתמש בפלטה של סוויבה שלי. אני חייבת לעשות איתה הדרכה. עוד לא עשיתי אני איתה. אני לקחתי פה מהצללית. זה של יוסי ביטון. יפה. היא נראית כמו הדיימונדס של אופרה. היא ממש יפה. מזכירה אותה ממש כאילו הפלטה כן, הזו. כן, כן, לגמרי. כל פעם מעירים לי על זה שאני מחזיקה את המברשות מוזר. את מחזיקה את המברשות אני מוזר. אני יודעת, אבל תפסיקו להעיר לי, ככה נוח לי. זה בבית מוזר. אני יודעת, אבל ככה אני מחזיקה, מה אני אעשה? מאיפה זה נובע? אין לי מושג, זה מאז ומעולם. כן? כן. לי זה לא נראה מוזר. בסדר, ברור שזה לא נראה מוזר. כי את כאילו לא מחזיקה את זה כמו עיפרון. נכון. אני מנסה להבין איך נוח לך לעשות את זה. קשה לי להסביר. לא, אין לי יציבות ככה. אני לא מרגישה יציבה. חייבת לחזור לי חזרה. לי זה כאילו כזה. לא נוח לי. מכירה את זה שתמיד נתקע לך שיר? כן, זה שנתקע לי עכשיו זה בגללך. בדיוק. אז אני עכשיו ממש מתאפקת לא לשיר אותו. I don't know why they run for me. לי תמיד קורה שכשאני עושה את באוטו, זה תמיד נתקע לי השיר האחרון. מה ששמעת? כן, לפני שאני יוצאת מהאוטו. לא. השיר האחרון. תמיד נתקע לי. יו, תדעת איזה שיר אני... ואז אני הולכת לאפר ואני שרה להם את זה בריפית, מה זה מסכנות. I don't know why they run for me. קשיבי, אני לא מאמינה שאני אומרת את זה. נו. אבל אני ממש אוהבת את השיר החדש של ג'סטין ביבר.
איך הוא הולך? אני לא יודעת איך הוא הולך אפילו. יואו, שכחתי, כי נתקע לי עכשיו השיר שלך. I don't know. אבל השיר של ג'סטין ביבר, יש שיר אחד שהוא עושה עם איזה כמה, עם שני די-ג'אים נראה לי, או שזה די-ג'אי אחד. אוקיי. שנקרא Where Are You Now נראה לי. אוקיי. הצופות בטוח יודעות על מה אני מדברת, שזה גם. נו, אז תשאירי לנו אותו. זה שיר טוב, אני לא זוכרת חוץ מ- Where Are You Now. אוקיי. ויש לו שיר חדש. בואי נחפש אותו רגע. Let's Google it. איך קוראים לשיר החדש? עם סקרילקס? כן. אוי, אני מתה על השיר הזה. ברור, זה בגלל סקרילקס. אבל זה, זה כאילו לא שיר שלו, אבל אני אוהבת את זה. אבל יש לג'סטין ביבר שיר חדש. אוי, אני מתה על השיר הזה. מתה על זה. אני מתה עליו. חזק ביותר. סיימת כבר להתעסק עם העיניים, אני רוצה לעבור הלאה. אני... וקודם כבר את נוגעת ונוגעת, וזה רק אומר, טוב, אולי אני צריכה גם לגעת עוד קצת בעיניים. אני איטית. מורן, מה את הכי אוהבת לאכול? אני אמרתי את זה, את לא צפית בה too much information שלי, יאנה. אני צפיתי, חוץ, לא, אני זוכרת פיצה. נכון. ומשהו של אימא. נכון. אורז עם שווית. אורז עם שווית. כן. אני כן צפיתי, למה את ישר תוקפת? כי את שאלת את השאלה הזאת. לא, אבל כאילו זכרתי, אבל זכרתי... את גם מתה על פיצה. א', זכרתי פיצה, כי זה my favorite food, כאילו, אני... מתה על פיצה, כן. אני יכולה לחיות על זה. גם אני גם אומרת את זה בסרטון. שתדעי לך שאני גם עושה פיצה ממש ממש טובה. כן? אני אלופה בפיצה, כן, אני ידועה בפיצה. אז... זו המומחיות שלי, ואני אזמין אותך לפיצה נייט בקרוב. אז חמודה. קדימה. כן. יש לי אפילו אבן כזאת בתנור, מקצועית, באמת? שאני עושה איתה. וזה יוצא הכי קרנצ'י בעולם. אני אוהבת פיצה דקה כזה, עגבניה כן. סטייל. אם היו אומרים לך, מורן, את הולכת עכשיו לגור איפה שתרצי. אוקיי. איפה היית גרה? או לונדון או ניו יורק. לא, בעצם לא. בעצם לא. הייתי הולכת לגור או בטוקיו. אוקיי. Okay. טוקיו, אוסקה ביפן. גרתי ביפן חצי שנה. באמת? כן. נכון, סיפרת לי את זה. אני והזיכרון שלי, זה משהו. זה משהו. וואי, האם הזיכרון שלי אפשר לפעמים לספר לי משהו וזה כאילו חדש לי. איזה סרט טוב ראית לאחרונה? סרט טוב שראיתי לאחרונה. מה הסרט האחרון? הסרט האחרון שצפיתי בו היה נראה לי, כאילו, שצפיתי בבית, זה היה הסרט האחרון של פארק היורה. אוקיי. שאני, Jurassic World נראה לי קוראים כן. לו. אני מתה על הסרטים כאלה. אני חולה על זה. אני כאילו, אני אוהבת סרטים של הרפתקאות, אני מתה על מדע בדיוני, פנטזיה. כל כן, הדברים האלה אני מתה עליהם. גם אני. אז זה הסרט האחרון שראיתי. יש, מחכה לי האבנג'רס האחרון, כי הוא מחכה לי כאילו שאני אצפה בו. עדיין לא צפיתי במיניונים, אני חייבת לראות את זה. גם אני. הוא גם מחכה לי. ויש את הסרט הזה לילדים, שכולם אמרו לי שחייבים לראות אותו. איזה? גם אנימציה כזה. שכאילו יש את הרגשות, כאילו... שמעתי על זה. כולם, גם אנה אמרה לי שאת חייבת לראות את זה. כן. כאילו כולם אומרים שזה סרט לא, ממש כאילו גם למבוגרים. אז אני... אז כולם אומרים לי שחייבים לראות את זה. שידעת לי, כן. אבל אחד, בוא נגיד שאחד הסרטים האחרונים שממש ממש אהבתי ונהניתי מהם, כן. זה Mad Max, שזה מקס הזוהם. יו, לא זה? ראיתי אותו. וואו. זה כאילו סרט... אני חושבת שג'וזף ראה אותו, לא ראיתי. זה סרט מעולה. אני, מה שהכי אהבתי בסרט הזה, זה ש... הוא עובר לך ככה. באמת? כן, הוא עובר ממש מהר, כי הם עשו אותו סוג של התחושה זה שזה סצנה אחת. איזה מגניב. כאילו, הוא עשוי ממש ממש טוב. אז אני ראיתי רק עכשיו את משחקי הרעב 2. ש... תתביישי. כן, אני יודעת. לא, אני ראיתי אותו, ראיתי חצי ממנו. ואז פשוט לא יודעת מה קרה, מאיזה סיבה ראיתי חצי, ולא המשכתי לראות אותו. ולפני, ובחג בדיוק, אני וג'וזף ישבנו, כי גם ג'וזף לא ראה את זה עדיין, ראינו אותו פשוט את כולו. אז את צריכה לראות את השלישי. אני צריכה לראות את השלישי, כן. והשלישי גם מחולק. ראית אותו? ברור, ראיתי אותו בקולנוע. אני את כולם ראיתי בקולנוע. אני מתה על זה. אני ראיתי גם בקולנוע את הראשון. אני מתה על זה. זה כאילו...
זה סרט לקולנוע. מתה על הסרטים האלה, מתה על הסגנון. גם אני. זה מעניין, זה מרתק. יש קצת אפלוליות, קצת... אני מתה על זה גם. הכי כיף. אני גם מתה על כל שר הטבעות והאוביט וזה, זה my favorite, כאילו, my favorite. וואו, את לא מבינה, תקשיבי. אני גם הייתי קוראת ספרים כאלה כשהייתי ילדה. אני כאילו הכי חננה בקטע הזה. את האוביט קראתי עוד נראה לי כשהייתי בת איזה 12 או משהו כזה. באמת? כן. שר הטבעות, וואו. זה אחד כאילו טרילוגיות שאני הכי אוהבת. ראיתי בקולנוע, ראיתי בבית מיליון פעם. גם איזה אני. איזה פעם עשיתי עם חברים מרתון של, של שלושת שר הטבעות, שזה 9 שעות. וואי, היינו אצל חבר שלנו, אצל חבר שלנו אוהד. וצפינו בזה, ואני וארז נשארנו אחרונים, ששרדנו את כל שלושת שר הטבעות, ואחרי זה עוד ראינו מהיר ועצבני. וזה כבר היה באיזה 9 בבוקר. קיצר, כן. קיצר, בדיוק. זה היה בתיכון, משהו, לא זוכרת. אבל אני מתה על הסרטים האלה. גם את ההוביט אהבתי, אבל עדיין אני גם מאוד אוהבת את ההוביט. תודי שממזמן רצית לסיים את האיפור עיניים. מה זה ממזמן, יאנה? את מכירה אותי. טוב, אני מבטיחה שאני כבר מסיימת. עם העיניים, יופי. אני רוצה לעבור ליתר הפרצוף. אני מבטיחה. האמת שצריך לעשות גבות. אצלי זה בדיוק לוקח שנייה. נכון. טוב, אני אתקתק את זה. אז אני עכשיו אעשה את הגבות שלי, ואני אסיים לפני ש... תסיימי. לפני שאני מסיימת את הגבה השנייה? בדיוק. כי אני לוקחת brow shaper של בובי, פשוט מעבירה על הגבות. אל תתלהבי. לא, אני מתלהבת כי... אצלי זה הרבה יותר פשוט. אין ספק. אבל זה כי בחרתי לעשות לעצמי חיים קלים. אני מרגישה קצת פרשר לסיים מהר. תרגישי, תרגישי. ואז אני לא יכולה להתמקד על הדקויות שאני רגילה. טוב, אבל זה לא טוטוריאל עכשיו. בסדר, אני רוצה לראות נורמל. אם יש לי פאקים, אני מאשימה את זה שזירזת אותי. סופיידית. טוב, אני לא אדביק, קריסטין. יש. האמת, אין לי כוח. גם לי. וזה מספיק בעיניי. אני אשים לי... שמה לי את המאסקרה בולד? איזה לא, לפני. שמתי מאסקרה בולד. גם את שם בולד? אני מתה על הבולד. גם אני. אני אשים קצת סומק של מייבילין, שאני אוהבת. אז מה, זה נחמד שאני באה לבקר בערוץ של יאנה? מה אתן אומרות? ברור שזה נחמד. נראה לי כיף גם לא לראות כל הזמן את הפרצוף שלי. כאילו... לא, אם לא היה להם כיף, הם לא היו רשומות, מה זאת אומרת? אבל כמה אפשר? לפעמים אני כבר לא יכולה לראות את עצמי. לפעמים אני לא יכולה לראות את עצמי גם. אני כאילו כבר... אני עורכת, אני כאילו... כשאני עורכת, אני כבר... אני כזה, נו! נמאס לי לשמוע את הקול של עצמי. אני לא יכולה לשמוע את עצמי, ואני כזה, תתקדמי. תתקדמי. כן, מה את רוצה להגיד? קורא לך שאת כאילו שומעת את עצמי, אומרת דברים, את אומרת כאילו, מה חשבתי לעצמי כשאמרתי את זה? וואו. איזה הבדל כאילו, from night to day, מה שנקרא. זה ממש הקפיץ. From day to night. זה ממש הקפיץ. ממש מוסיף. טוב, אני סיימתי עם העיניים, זהו. תפסיקי להתעסק עם העיניים מספיק. אז שנייה, אני עשיתי משהו ואני לא אוהבת את זה, אז אני רגע מתקנת. אני אעשה עם יאנה בזווית. אבל הבעיה אצלי שאני יכולה שעות עכשיו לעשות שפתיים. שעות שפתיים, שעות עיניים. אני סיימתי את העסק. אני סיימתי. לא יודעת מה איתך. אני סיימתי. אז בואי נרשן לנו עוד עם על השיניים. תמיד יש לי. סקסי. כן. כן. אז מה, את באה לפה הרבה? לאחרונה. לאחרונה אני באה לפה הרבה. אז זהו, אני מקווה שנהנתם מהקשקושים שלנו ומה-Get Ready With Us. לנו היה כיף. היה לנו ממש כיף, כן. כאילו, אנחנו צריכות אבל ללכת עכשיו לאנשו. חייבות. כי תכלס, בוא נודה באמת, סתם ישבנו להתאפר. אין לנו ממש תוכניות. כן, כאילו יש לנו עוד סרטון. נכון, נכון. שיעלה אצלי בערוץ, Q&A מהסנאפצ'אט. בדיוק. אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, עשו לייק לסרטון והירשמו לערוץ. והירשמו לערוץ של מורן, ותקפצו לראות את הסרטון שעשינו אצלה. וזהו. גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה לכולם. וצום קל לכל עצמות, בדיוק. צום קל, כן. וחופשה מענה למי שטסה לחול. בסדר, יש עוד זמן. וסיימנו את האיחולים בערך. יש עוד זמן לזה. אני בסוכות.
נכון. יש עוד קצת זמן. יהיו עוד סרטונים. כן. מחכות לבלוג. כן. אז תודה רבה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!